שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אני הולך להראות לכם משהו מגניב, קטלני. אני לא מאמין שאני עושה את זה, כי כולכם מכירים אותי בתור קרניבור גדול, ובאמת אני בא לעצמי לתקוע סכין בלב, אבל אני הולך להכין דל. דל, עדשים, הודי, מי שלא מכיר. אני הולך לעשות את זה פשוט, מהיר ומאוד טעים. חקרתי את הנושא הזה של האוכל ההודי, ותמיד אמרתי לעצמי שאני לא אעשה אותו, כי הוא מורכב, מסובך ועלה ודוניה. אבל גיליתי שפשוט הדור הישן עשה את זה מאוד מסובך. ואני הולך להראות לכם את זה מאוד מהיר וקל, וגם טעים. אז קרבו אליי. פה בישלתי כבר את העדשים הכתומות. בישלתי אותם עם מים ומלח. ועלים של קרי פתה, עלי קרי. בישלתי את זה קרוב ל-20 דקות, חצי שעה, עד שזה ממש רך. עכשיו, בספיר הזה חיממתי שמן, 2 כפות שמן בערך. אני מחכה שהוא קצת יתחמם. ואני מוסיף, שימו לב, גרגירי חרדל שחור, כפית, חצי כפית של כמון שלם, ועלי קרי, אנחנו נוסיף תכף. אנחנו נצטער שהשמן יהיה קצת חם. מעולה. שמן חם. שימו לב, בואו תתקרבו קצת. השמן צריך להיות חם כדי לקבל את התבלינים השלמים. אנחנו נוסיף את העלי קרי, לא לפחד, זה קצת קופץ, קצת מסריט. נוסיף את הכל, ותן את זה חצי ערבוב. לפני שהכל נצרף, אנחנו עושים הכל על אש יחסית גבוהה. כמובן אנחנו רואים שהכל פה נקי. אנחנו נוסיף חצי בצל ושום, כדי שהתבלינים לא ישרפו. עד כה היה קל ופשוט. אנחנו נתגן את זה. איזה ריח, אתם לא מבינים חברים, איזה ריח הולך פה. אשכרה בומביי הקטנה. טוב, אנחנו מתגנים את זה. נעביר את זה לאש יותר גבוהה. מתגנים את זה 5 דקות, משהו כזה. ואנחנו נוסיף לזה, אחרי זה, ככה. מלח, פלפל שחור. אם יש לכם ז'נגל טרי, ג'ינג'ר טרי, זה יהיה מעולה. לי פשוט נגמר, אז אני אשים את התבלין שהוא לא פחות טוב. גרם מסאלה. פלפל חריף של ההודים, סודני חריף, ועגבניות. עכשיו שימו לב, אני אספר לכם למה לא אכלתי את זה עד היום. פשוט, איך שעשו את זה עד היום, זה היה גם נראה וגם לא טעים. אני היום אראה לכם 2 שיטות הגשה, אחד של פעם ואחד חדשנית יותר. שימו לב, זה יהיה חבל על הזמן. אני מבטיח לכם, אם אני בתור קרניבור יאכל את זה, גם אתם יכולים. אז תחזרו אליי כמה דקות, ואני אראה לכם את השיטות הגשה. בקיצור, אז ככה, אנחנו נתחיל לשים את התבלינים עם הבצל והשום, כדי שהתבלינים ייפתחו. אוקיי? אנחנו נשים חצי כפית סודניה. חצי כפית פלפל שחור טחון. ג'ינג'ר, כפית, שייתן טעם טוב, אולי כפית וחצי, אני אוהב את זה. גרם מסאלה, חצי כפית. אנחנו נפתח את התבלינים, ותבלין אחרון ששכחתי ממנו, אנחנו נוסיף כוסברה טחון. כוסברה טחון, גם חצי כפית,
נותן לזה טעם טוב. ואנחנו נפתח את התבלינים. שימו לב לשים את התבלינים עם הבצל והשום, שיפתח כל הטעם, ולפני שהם נצרפים אנחנו מוסיפים את העגבניות בלי קליפה. חברים, בלי קליפה, שיהיה יותר טעים בפה. פשוט מאוד. שימו לב, מה יצא לנו פה? מלחית בצל הכזאת. ריח וטעם מטורף. את המלח אנחנו נוסיף אחר כך שנערבב הכל. את כל זה בעודו חם אנחנו נחזיר את הסיר של הדל ונוסיף הכל לבפנים. אוקיי? שימו לב. זה כבר מתחיל, הוא כבר קיבל את הצורה של האוכל ההודי. האוכל ההודי ידוע בהמון טבעוניים, צמחוניים שאוהבים את האוכל שלהם על בסיס קטניות. ותחזרו אלינו להגשה לצלחת. בינתיים ביי. אוקיי, אז אחרי שהוספנו את כל התערובת התבלינים עם הבצל השום לדל, זה החידוש. ופה זה כבר להתקדם הלאה. שמתי את כל המחית, מרק, רוטב, איך שאתם לא רוצים לקרוא לזה, שמתי בתוך בלנדר. אוקיי, ואנחנו עכשיו הולכים לטחון את זה. כיף. זה הולך להיות חלק. שלוש דקות טחינה, ואנחנו נעביר את זה לסיר. שימו לב איזה מרקם, איזה כיף, איזה תענוג. חבל על הזמן. אנחנו נוסיף לזה, עכשיו נחמם אותו, ונוסיף לו את המלח. שכמובן את המלח לא שמנו רק בעדשים בהתחלה שבישלנו, וכמובן שחסר לו הרבה מלח. שימו לב, פשוט מגניב. זה הזמן להגיש את המנות. אז אנחנו נעשה אחד בגרסה ישנה, את השני קצת יותר מתקדם. פה יש לנו אורז לבן רגיל. שהכנתי, אנחנו נפתח אותו קצת. אוקיי. שיטה ישנה, כמו שההודים אוהבים, נשים בצלחת. ומעל זה. עכשיו יהיו הרבה אנשים שבטח יראו את הסרטון ויראו את המתכון ויגידו לי, איפה הכוסברה? איפה הכוסברה? אז כן, שכחתי. ולא הייתה לי כוסברה. בבקשה. זה הסגנון של פעם. קצת כוסברה. וסיימנו. הסגנון של היום. קצת חדשני, תראו איזה יופי. אנחנו נשים מהמרק הזה, מהרוטב, מהתבשיל, איך שאתם לא רוצים תקראו לזה. והמנה החדשנית יותר
מכיוון שזה פרווה וצמחוני, אנחנו נוסיף שמנת לעידון הטעמים. אנחנו נעשה את זה יפה, ותגידו לי שזה לא נראה טוב. אז חברים, תשכחו מה שהיה פעם. הגיע הזמן קצת להתקדם, להתחדש ולנסות דברים אחרים. תנסו את זה בבית, אתם תהנו.